מדבר על זה. אבל הבד, היא אומרת שהבד זה הכי יקר שם, אז איזה בד זה? לא, את אומרת, הפרסומת שלה זה שהבדים שלנו זה משהו... גם הבד כבר נכנס שם. כן. ותראה. יש בארץ? כמו שיש לי חברה שיש לה מנהל, הוא בא אליה כל שבוע, עושה מה שהוא עושה והולך הביתה, אבל היא אומרת לי, הוא אינטליגנטי. אמרתי לה, כמה דקות הוא כבר אינטליגנטי איתה. שכנעתי אותה. אבל לא נכון, את זה כמו משוררת, את צריכה לדעת שיש אינטליגנציה של היעדר, שהיא הכי טובה. אבל זה טוב בשבילה, בשבילי, לא בשבילה. לשיר הזה קוראים גואד אל אחר. וכתבתי את זה באנגלית כדי שזה ייראה יותר תרבותי. הבטחתי לעצמי בלי מחשבות. אם מתחיל אצלי סיפור באוטובוס, הוא הולך ומתארך ככל שהתחנות מתרבות, ואחר כך כלום, אני כבר לא כותבת. הייתי צריכה להכיר בסימנים. השעוונית, הברילנטין בשיער שלה, אביב הנרדף, הטעם הכפור של הרעיתים, ובעיקר האוכל. אין לי מושג מה כתוב פה. עוד פעם. בשבילי זה רק מילים, אני לא... אני לא, אני אגמור את זה ואז אני אבין מה היא רוצה. ומה היא התכוונת שם? הבצע... אה, עכשיו נזכרתי. זה קשור לחברה האיש הוא אינטליגנטי שלוש דקות. פתחתי לעצמי בלי מחשבות. אם מתחיל אצלי סיפור באוטובוס, הוא הולך ומתארך ככל שהתחנות מתרבות. ואחר כך כלום, אני כבר לא כותבת. המציאה לי אגב לא חשבה, אז לא כותבת. יותר טוב לא לחשוב. הייתי צריכה להכיר בסימנים. השעוונית, הברילנטין בשיער שלה, אביב הנרדף, הטעם הכפו של הרעיתים ובעיקר האוכל. הבצל שהפריש את מיציו בסלט המלפפונים שהתחמצן מהחציל, העגבנייה שקרסה. הייתי צריכה לצאת משם מיד ולא להישאר ולעשות איתו ילדים. זה העניין. לא, לא, אני, הטעם הכפו של הרעיתים... זה לא כתוב כל כך טוב, רק את סוף טוב. אבל תשמעי, הטעם הכפו של הרעיתים במשפט האחראי. אתה לא תאמין, אבל היא הכירה בחור אומני והתחתנה איתו. ומה שהיא זוכרת זה את המיף של המיף של החצילי. ועד אל אחר, נו. כמה קוראים לזה? אנחנו לא, כשאנחנו צעירים וההורמונים עובדים, אנחנו לא שמים לב לסימנים נורא חשובים. אחר כך כבר מסתדר, ואחר כך כבר לא קורה כלום. לא, אחר כך זה מול השנים. אחר כך פשוט לא קורה כלום. להגיד על הצעירים פה. אבל זה, אבל המשפט הזה עם הרעיתים, תגיד אותו. אביב הנרדף, הטעם הכפו של הרעיתים, זה בעיקר האוכל. אבל תשתזבי איזה גאוניות הטעם הכפו של הרעיתים. תראה, אני בסוף אני אשתכנע, אני אשאר פה בחצי חדר פה ואני אגור פה. אני אקרא לכם עוד משהו שאני לא יודעת למה הכוונה. כי האמת היא... טוב, אני אקרא לכם את יהודה, סיפור קצר. במאי כבר היה חם מאוד, וביולי אבא של יהודה מת בבית אבות בחדר בלי מזגן, ובעוד 15 שנה בגיל 54 יהודה ימות ואני אהיה בדרכי הביתה כשאשמע את הסירנה של האמבולנס, ולא יהיה לי מושג שיהודה כבר מוטל שם מת. הרבה לפני שהוא מת הביא לי יהודה שתי מזוודות מלאות סמרטוטים שאשתו רוקנה מהארונות, כי בדיוק התחלפה העונה, ואני אמרתי יפה תודה, והשלחתי את הערימה לשני פחי אשפה גדולים שעמדו בקצה הרחוב, וחשבתי לעצמי כמה מטומטם יכול להיות מישהו שיודע שאני צריכה בגדי תינוקות ומעלה לי הביתה ערימת בגדים במידה 50. כשהתחלתי לעבוד במשרד שלו הרגשתי כל כך חסרת ביטחון שמיד התחלתי לשכב איתו.
בחיים לא ראיתי עבר קטן כמו שלו, ושנייה אחרי שלקחתי אותו לפה הוא גמר, וזה כבר עצבן אותי, ותכף ידעתי שאם אני צריכה לזכור מתי הוא ירד לי מהעיניים, זה היה הרגע. אבל הייתי מאושרת שהוא קיבל אותי לעבודה, והייתי אסירת תודה, וגם הוא. יהודה היה הגבר הראשון הנשוי ששכבתי איתו חוץ מבעלי, ואת אף אחד מהם אפילו לא חיבבתי, אבל יהודה עשה מאמץ וסידר גם לבעלי עבודה, ובעלי עצם עין. תראי, מי שיש לו קטן, צריך להתפשר. אני צריך לצחוק, זה עושה לי התקפשויות.